ביבי, תסתכל עליי. אתה הפכת את מדינת ישראל לשטיח. אתה עשית מה שאתה רוצה. שרה גנבת עשתה מה שהיא רוצה. הבן שחזנאי הלך לזונות על חשבון העם המסכן. אתה עשית מאיתנו שטיח, ואני כרגע בשמו של חצי עם דורך עליך. אתה הוא השטיח שלי עכשיו. נתניהו, סיימת את דרכך. התרופה שלך זה רק אהוד ברק. ממנו אתה מפחד. סוף הסיפור שלך. תם ונשלם.